הבעיה עם מרצים שהם גם משפטנים, שכשעורך דין עומד מאחוריהם ומתקרב, הם לא נבהלים. המרצה האחרון שלנו להיום הוא דווקא מאחד הגופים המארחים שלנו מה-INSS. הוא עומד בראש שתי תוכניות מחקר שם, גם בתחום הצבא והאסטרטגיה, ויותר רלוונטי לענייננו בתחום הלוחמה הקיברנטית. הוא גם העורך והמקים של, של כתב העת צבא ואסטרטגיה, ותחומי המומחיות שלו זה לחימת מידע, תכנון אסטרטגי, סימולציה של מערכות נשק. אני מזמין את דוקטור גבי סיבוני. שלום לכם. אחרי הפסקת צהריים חשבתי שאני אדבר אחרי האלוף פרופסור בן ישראל, שיהיה אתגר להעיר אתכם, אבל אני רואה שכבר התעוררתם מההרצאה הקודמת. אז אני מרגיש, תרשו לי, אני אוהב מרוקאית. אני מרגיש, יש פתגם במרוקאית לאיך שאני מרגיש, שזה אומר, ג'אז'ה פילמות או עיני אף תקרקיש. שזה בעברית, אם ראיתם פעם תרנגול כפרות ששוחטים אותו, אחרי ששוחטים אותו הוא רץ ומחפש מה לאכול. אז זה התחושה. הנושא של התפתחות איום הסייבר פה נגעו בו לא מעט, והנושא של ההרצאה שלי היא לא בכיוון של להסביר עד כמה האיום הזה הוא אקוטי, אלא איזה כלים קיימים אפשר לנצל כדי לתת מענה בדיוק לנקודות שעלו גם בהרצאה של האלוף בן ישראל וגם בהרצאה הקודמת, כדי לתת מענה לשכבה יותר רחבה שנמצאת תחת האיום הזה. המענה שניתן במדינת ישראל דרך הרשות להבטחת מידע נגע להיבטים של תשתיות קריטיות. ואכן תשתיות קריטיות, כמו למשל הגופים הביטחוניים שהיו קודם מוגנים, תשתיות קריטיות מקבלות הגנה או הנחיה דרך הרשות להבטחת מידע בצורה די טובה, והן מבודלות, טיפלו בהן ומגינים עליהן. הבעיה היא שהאיום זולג הרבה מעבר למה שמוגדר לתשתיות הקריטיות. ויש לנו שכבות רחבות גדולות מאוד של תהליכים, של מתקנים, של תעשיות, של עסקים, שגם הם חשופים לפגיעה. והפגיעה הזאת לא בהכרח רק עושה נזק לעסק עצמו, כי במקרים רבים פגיעה, כמו שנאמר כאן, פגיעה מצטברת בכמה עסקים שאינם קשורים, גם יכולה לייצר נזק מצטבר למדינה. ולכן העניין של הגנה מפני פגיעה גם למה שאנחנו קוראים לא תשתיות קריטיות, הוא בעיה שמחייבת פתרון. בכלל, אנחנו צריכים להבין שהנושא של תשתיות קריטיות הוא מושג משהו ארכאי קצת. כי בעבר, הוא נגזר בעצם מעולם הלוחמה הקלאסית. בעבר צבאות היו מגינים על הליבה הכלכלית, האסטרטגית של המדינה, ושם היו מרוכזות התשתיות הקריטיות, המערכות הכלכליות הכבדות, ייצור החשמל, ייצור מערכות הספקת המים, ומערכות תקשורת, והצבא היה עומד בגבולות ומגן על העסק הזה. האיום הקלאסי הזה, ממנו נגזרו התשתיות הקריטיות. העניין הוא שעסקים, דוגמת מפעלי מזון, מפעלי תרופות, הם לא נחשבו עסקים תשתיות קריטיות, ולכן הם, כמו שנאמר, כל אחד מגן על עצמו מתוך הראייה של הקורפורט שלו, מתוך הראייה התאגידית שלו, ולא מתוך ראייה לאומית. אנחנו יכולים לדמיין רק מה פגיעה בעסקים, עסקים שהם מבודדים, הם פשוט ביזנס רגיל, במדינת ישראל יכולה לעשות לכלכלה של מדינת ישראל, ויש לזה השלכות שהן מעבר להיבטים הכלכליים המקומיים של החברה. ולכן אני חושב שאני מנסה לחשוב כיצד ניתן לאתר על אילו חברות להגן, ואיך אנחנו שומרים על מין מערכת שיודעת להכיל את העניין הזה ולשאול כל הזמן על מה צריך להגן, ואיך להגן, ואיך לחייב להגן תעשיות אחרות. כרגע אין חובה לשום גורם תעשייתי או עסקי להגן על עצמו מבחינת המדינה, אלא הוא עושה את זה משיקולים פנימיים של העסק שלו. אז כמו שאמרתי, אני חושב שההגנה על תשתיות קריטיות אינה מספקת וחייבים להרחיב את המעגל. אני אתן כמה דוגמאות מדוע צריך להרחיב את המעגל גם מתחום התשתיות הקריטיות. בוא נניח שאנחנו הגדרנו סקטור של תשתית קריטית, אספקת המים. במדינת ישראל אספקת המים אין ספק שהיא תשתית קריטית. אבל כשאנחנו מגיעים על חברת מקורות,
בלבד, אנחנו צריכים לדעת שחברת מקורות שולטת על חלק מהספקת המים. הספקת המים למדינת ישראל היא נוגעת במגוון של תאגידי מים, של אגודות הספקת מים, של גורמים פרטיים וגורמים חצי פרטיים של רשויות מקומיות, שמספקות מים לא פחות מתאגיד גדול, ואלה לא מוגנות, כי אנחנו מגינים על החברה של מקורות, אבל כשאנחנו מדברים על סקטור, אנחנו צריכים להגן על כל המרכיבים של הסקטור הזה, ולכן חלק גדול מהסקטור הזה אינו מוגן. דוגמה נוספת, זה דוגמה למתקני לוויין, שמספקים תשומות, לפעמים התשומות קריטיות למתקנים קריטיים. אנחנו יכולים לקחת בחשבון, לדוגמה, מפעל שהוא מוגדר כתשתית קריטית, במפרץ חיפה יש כמה כאלה, ויש מפעלי לוויין שמספקים להם תשומות למפעלים האלה. כשאתה בא המפעל הזה להתממשק למערכת של למשל בתי זיקוק, בתי זיקוק יענו לו שהם בגלל ההנחיות של רשות להבטחת מידע יש פרוטוקול מסוים להתחברות, אבל אף אחד לא דואג שהמתקן הלוויין הזה יעמוד באיזה קריטריון כלשהו, ולכן הוא ימשיך לפעול ללא כל הגנה, והספקה של התשומה הקריטית שלו לתהליך יכולה להיפגע, לפגוע בתהליך המרכזי בבתי זיקוק למשל, ללא כל הפרה של בתי זיקוק את תנאי ההגנה שלה, תנאי ההנחיה של הרשות להבטחת מידע. אז מה שאני רוצה לומר, שאנחנו במדינה מאוד טכנולוגית, ולכן רוב התעשייה שלנו נשענת, אם כבר תיארו כאן את העניין, נשענת על מחשוב ועל תקשורת, ולכן אני חשבתי שיש להציע מנגנון יותר רחב להגן על העסקים במדינת ישראל, ואני רוצה להציע להשתמש בשני כלים סטטוטוריים קיימים. הכלים הם, האחד זה חוק רישוי עסקים, שנוגע לתהליך הבקרה שהעסקים פועלים מתוקפו. החוק הזה ניתן בידי הרשות המקומית, כאשר גם גורמי המדינה, גורמי הרגולציה של המדינה, משפיעים עליו. כיום הם משפיעים עליו במגוון תחומים, למשל בתחומי הגנת הסביבה, בתחומי כיבוי אש, בתחומי החזקה של חומרים מסוכנים, בתחומי הגנה שפיקוד העורף אחראי עליהם. הם מנוהלים על ידי הרשות המקומית, אם כי המדינה מכתיבה את התנאים שבהם כל עסק צריך לעמוד. זה לגבי עסקים פועלים. כלי שני הוא כלי של היתר הבנייה. ההיתר הזה ניתן לעסקים, למיזמים חדשים, ובסופו של דבר אין מיזם שהוא נשאר תיאורטי. כל מיזם צריך בסופו של דבר, כשהוא נבנה, הוא צריך תשתית מסוימת, והתשתית הזאת, הפיזית הזאת, מחייבת אותו לקבל היתר מרשויות התכנון השונות, אם זה ועדה מקומית או מחוזית, או במקרים מסוימים גם ועדות ארציות. שני הכלים האלה יכולים לספק לנו מערכת קיימת שאפשר להתלבש עליה, בדומה לכלים אחרים שהתלבשו על המערכת הזאת, ואני אתן מיד דוגמאות. לגבי הקמה של מיזם בנושא היתר הבנייה בוועדות התכנון. ועדות התכנון, כדי לאשר היתר לקום, הן מקבלות מהיזם שמקים את המיזם שלו, לא משנה מהו, הן מקבלות ממנו ודורשות ממנו מספר מסמכים. הוא צריך לעמוד במספר קריטריונים. בעל מסעדה שרוצה להקים מסעדה חייב להראות שמספר מקומות החנייה שלו עומד בקריטריון מסוים, שמספר תאי השירותים שלו עומדים בקריטריון מסוים, וכך הלאה, הוא צריך לעמוד במספר קריטריונים מוגדרים. נושא כיבוי אש, הוא צריך להראות שהוא עומד בקריטריונים מסוימים. המצב הקיים הוא שיש מערכת מסמכים שמוגדרת בתקנות והיא סטטוטורית, זה חובה על כל יזם, להגיש את המסמכים האלה, ובמידה והוא לא עומד בקריטריונים האלה, הוא נדרש לתקן אותם, ובמידה הוא לא עומד, אז הוא לא מאשרים לו, להקים את המיזם שלו. זה מערכת אחת שהיא במערכת היתר הבנייה. מה שאני מציע זה שבמערכת היתר הבנייה אנחנו נגדיר, נוסף למסמכי הגשה שמוגשים, גם מסמך שאני קורא לו מסמך עמידות קיברנטית, תזכיר עמידות קיברנטית, שבו היזם שרוצה להקים יצטרך להתייחס למגוון נושאים שיוגדרו על ידי הרגולטור. הרגולטור, אותו אני מציע שיגדיר את כל הנושאים האלה, כמובן הרשות להבטחת מידע. הרשות להבטחת מידע תצטרך להגדיר לקריטריונים למשפחות של עסקים, זה תהליך מתמשך, אני לא מדבר על תהליך שהוא יקרה מהיום למחר, תצטרך להגדיר קריטריונים למשפחות של עסקים, והקריטריונים יגדירו כיצד כל יוזמה כזאת, כיצד כל מיזם כזה, יידרש לעמוד בתנאים שהוגדרו על ידי
הרגולטור, הרשות להבטחת מידע, ובהקשר הזה צריך להכין מה שאנחנו קוראים תזכיר עמידות קיברנטית שיאושר על ידי ועדת התכנון. כמובן שבהקשר הזה, במידה ויש היבטים מסווגים, יש לזה מנגנונים גם קיימים, שהדיונים והאישורים של העניין הזה יכולים להיות ממודרים מכלל הנושאים האחרים שנידונים באותה ועדה הרלוונטית. לגבי ההפעלה של מיזם, אני מציע להשתמש בחוק רישוי עסקים. חוק רישוי עסקים הוא כלי מאוד חזק, הוא כלי סטטוטורי גם הוא, מחייב, ולכן כל עסק שקיים, עובד, וגם פה הרשות תוכל להגדיר, כמובן זה בתהליך מתמשך, כל מי שנכנס לתוך תהליך התזכיר, שהוא קם עסק חדש, אז במהלך השנים הוא כבר נמצא בתוך המשפחה הזאת, אבל לגבי עסקים קיימים, ניתן להכיל עליהם הוראה לעמוד בקריטריונים מסוימים ולעשות תזכירים כדי לעמוד בצרכי רישוי העסק, גם אם הם קיבלו בעבר כבר יותר. ולכן השימוש בשתי המשפחות האלה, שני משפחות הכלים האלה, השימוש בהם יכול לכסות גם את המיזמים החדשים וגם את המיזמים הקיימים שפועלים, ולכן ניתן להכיל עליהם את הכל. מבחינה סטטוטורית, ההצעה שלי היא גורפת. זאת אומרת, אנחנו צריך לדרוש מכולם את חובת ההגשה הזאת. מבחינה מעשית, צריך לתת בידי הרשות להבטחת מידע, לפי קריטריונים שהיא תקבע, לפי תחולת הנזק, לפי גודל העסק, לפי הממשקים שלו עם תשתיות קריטיות אחרות, לפי מערכת קריטריונים שהם יקבעו, לגבי אלו עסקים יפתרו אותם. הדוגמה שאני רוצה לתת לכם בעניין הזה היא לדוגמה של כלי שאומץ במדינה במהלך שנות ה-80, ונקרא תזכיר השפעה על הסביבה. תזכיר השפעה על הסביבה הוא כלי בידי הרגולטור, שהוא המשרד להגנת הסביבה, לוודא שכל העסקים שמוקמים במדינת ישראל עומדים בקריטריונים של הגנה על הסביבה ולא פוגעים, שהפעולה שלהם לא פוגעת בסביבה בהיבטים של מים, אוויר, רעש, זיהום מי תהום, חומרים מסוכנים וכדומה. הכלי הזה מחויב על ידי כל מיזם להגיש, כל מיזם חייב להגיש אותו, ומי שלא מגיש אותו לא מקבל, כמובן, לא יכול להמשיך תהליך ההקמה שלו, אבל עדיין יש מיזמים שמקבלים מזה פטור. אם בן אדם רוצה להקים מוסך במקרה זה אולי כן ידרשו ממנו איזה מערכת סביבתית מסוימת, אבל אם הוא נמצא בעסק שהוא לא צריך, אין לו השפעה גדולה על העניין הסביבתי, אז המשרד להגנת הסביבה, הגורם הרלוונטי, במחוז הרלוונטי, יכול להחליט לרדד לו את הדרישות. זה מה שאני מציע גם בהקשר הזה. מבחינה סטטוטורית, לחייב את כל הגורמים לעמוד בקריטריון הזה, ובידי הרגולטור לתת את הכלי ואת היכולת לרדד את העניין ולהחליט באיזה צורה הוא מחייב את העניין לעמוד. פעם שעשינו את זה חוקי ופעם שעשינו את זה מנדטורי חובה, לכן החובה נמצאת בידי העסקים, ואין צורך לרדוף אחרי כל עסק. הכלי הזה גם נותן מנוף נוסף, כי הרשות להבטחת מידע כיום, אם יש מיזמים חדשים שמוקמים והם קריטיים, אפילו במסגרת מה שנקרא אצלהם תשתיות קריטיות, הם במקרים מסוימים לא יודעים עליהם, כי הם לא נמצאים בכוון שלהם. ואם התהליך התכנוני הזה מתקיים באיזשהו מסלול צד, הם לא ערניים אליו ויכולים להתעורר אליו אחרי שהוא כבר קיים ואחרי שכבר הרכבת יצאה לדרך והיא מאוחרת. עכשיו, איך לממש את העניין הזה מבחינה מעשית? גם כאן אני מציע לאמץ את המנגנון שכבר עובד על ידי תזכירים אחרים. אני שומע שגם משרד התחבורה רוצה להניע עכשיו מערכת של תזכיר תחבורתי לכל עסק, והכלי הזה הוא מאוד חזק. אז תזכיר קיברנטי יצטרך להיות מבוצע על ידי כל המיזמים החדשים, כמו שאמרתי, וגם על ידי מיזמים קיימים בשביל לקבל רישיון עסק. רישיון עסק שהוא רישיון IT מתחדש, היתר בנייה הוא רישיון שמקבלים אותו פעם אחת לפני ההתחלה של המיזם. הרעיון הבסיסי הוא שהרשות להבטחת מידע תספק לכל גורם כזה הנחיות לביצוע של תזכיר, כל אחד בהתאם לסוג העסק שלו, היא תפתח את הידע הזה אצלה, זה יהיה רדע של רגולציה, של הסדרה, היא תפתח את הידע הזה והיא תספק הנחיות מתאימות לכל גורם שרוצה להקים או הוא נמצא באחד משני המסלולים שתיארתי, או בהקמה או בתפעול. ביצוע התזכיר בפועל הוא תהליך שמחייב מיומנות, ולא כל גורם יכול לעשות אותו, ולכן אני מציע שהרשות להבטחת מידע תכשיר ותסמיך מערכת של יועצים
שהם יהיו יועצים שמוסמכים לערוך כאלה תזכירים בשביל מיזמים חדשים או קיימים. יועצים כאלה יוכלו לבצע את התזכירים, ובכובע אחר, וגם זה מודל שקיים, יוכלו לבדוק אותם. זאת אומרת, פעם בן אדם יעשה את, פעם יועץ מסוים יבצע תזכיר, או קבוצה של יועצים תבצע תזכיר למיזם מסוים, ובכובע אחר, בזמן אחר, תעשה בדיקה למיזם אחר, מערכת של יועצים שתוכל לעשות את זה. המודל שקיים בנושא של תזכירי השפעה על הסביבה, מראה שהמנגנון הזה יודע לעבוד לא רע, וגם המנגנון הכספי שלו הוא ממומן בעצם, הוא משוקח, הוא לא נופל בתור הוצאה כספית גדולה על המדינה, אלא הוא משוקח על ידי זה שמי שמעסיק את היועצים האלה זה היזמים עצמם, והם למעשה מממנים את הביצוע של התזכיר בפועל. כמובן, הרשות תידרש לאשר את התזכיר הזה, ומרגע זה שהיא ישרה אותו, היא תפקח על המימוש שלו בפועל באמצעות אותו מנגנון שיש לה רעם. כמובן, היא צריך להגדיל, כי היא עכשיו תפעל לא מול רק מספר עשרות בודדות של תשתיות קריטיות, אלא מספר עסקים גדולים. גם כאן אני מציע שהתהליך הזה הוא לא יהיה תהליך פתאומי שיתחילו אותו מיד, אלא תהליך הדרגתי שיקח 10 שנים, 15 שנה בתהליך ארוך, כדי להגיע למצב שאנחנו מספקים הגנה די רחבה, מעבר להגנה, בוא נאמר, ההגנה המדינתית של המעטפת שתיאר פה בן ישראל בעבודה שלו, ועדיין זה לא מגיע להגנה של האזרח הפשוט, שאולי גם לא אנחנו רוצים לתת שירות יום אחד, כדי שיהיה לו למי לפנות שגם הוא נתקף, אבל בוא נשאיר את העניין הזה באמצע. זה בא לתווך שלם באמצע שאנחנו נרצה לספק לו הגנה, ושהוא קריטי לביטחון של המדינה, ולא רק להקשר של הפגיעה העסקית. אתה יכול להתקרב עוד קצת, הכל בסדר. אז כל מה שאני רוצה לומר, שאני חושב שהשימוש בשני הכלים האלה שתיארתי כאן, הוא יכול לספק מענה לפערים שהוצגו, והאימוץ שלהם בתהליך עבודה מתמשך יוכל לספק תשובה לא רעה לעניין הזה. תודה רבה לכם.